Vi måste rädda, rädda vår klimat. Börja genast, inte snart. לפני שלושה שבועות החליטה גרטה לשבת. It's my moral duty to do what I can. רק בת 15, וכאן היא יושבת, בכניסה לפרלמנט השוודי בסטוקהולם, מפגינה. My last teacher, she supported me as a friend and as a human being, but not as a teacher. She said, I think what you're doing is right, but as a teacher I must say it's wrong. היא קוראת לממשלה לפעול יותר למלחמה בהתחממות הגלובלית. מאז היא הייתה לגיבורה. ישבה כאן חמישה ימים בשבוע, עד שההורים שלה ביקשו שלא תנטוש את בית הספר. The first day I was alone, and then already the second day people started joining. צפון שוודיה התכסה עוד מעט כולו בשלג. מכאן בא ניל סולגרסון, מנופים עוצרי נשימה, גם כשחשוך לחלוטין בלילה, ואין עננים. הנה, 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 זה יופי מתחזק. יואו, איזה גדול. אבל כל היופי הזה, לפי כל הסימנים, יהפוך די בקרוב להיות נדיר למדי. זה מה שאפשר היה לראות אילו הייתם נוסעים ברחבי שוודיה בקיץ. שדות בצבע חום. הקיץ הזה היה אחד החמים בהיסטוריה של אירופה מאז התחילו המדידות. כאן בישראל עוד מעלה, פחות מעלה, קשה להרגיש, אבל באירופה. דוח שהוצג באום קובע שההשלכות על שינויי האקלים חמורות ממה שחשבו. Every bit of warming matters. השלכות שאנחנו מתחילים להרגיש כבר עכשיו. We've told you scientific facts, the evidence, the cause. It is up to the governments now to decide what to do with it. באירופה מתחילים להרגיש את שינויי האקלים כמעט בכל תחום. גם אם לפעמים השינוי נראה שולי. כמו למשל בשוודיה ובבלגיה, שם הצ'יפס יהיה קצר יותר השנה, כי תפוחי האדמה לא גדלו מספיק. בברלין קראו לדיירים לאסוף בלוטים לסנאים, כי החום גרם שירקבו, מה שאומר שלא יהיה להם אוכל בחורף. הקיץ האחרון היה באמת מאוד נדיר מבחינת הטמפרטורות. היו פה טמפרטורות יותר גבוהות מאשר כל שנה אחרת מאז שהתחילו למדוד טמפרטורות. כאן בסטוקהולם זה כבר יותר מ-260 שנה. חוץ מזה היה גם מאוד יבש, הרבה פחות גשם. היה חצי מכמות המשקעים שבדרך כלל יש. יכול להיות שלאוזן הישראלית זה לא יישמע כאילו זה מאוד מאוד חם. זה בסך הכל מדובר, השנה היו, אני חושב, 18 ימים של יותר מ-30 מעלות, אבל בניגוד לישראל, כאן אין את התשתית בשביל הדברים האלה. כמעט אין אף בית שיש בו מזגן, למשל. הקירות עבים, החלונות עבים, קשה להירדם בלילה. אינגמר רנצוג הקים את תנועת אין לנו זמן, כדי לנסות ולהאיץ בפוליטיקאים השוודים לפעול. Here. There it is. פגשנו אותו בסטוקהולם, והוא ביקש להראות לנו כמה תמונות מהקיץ. I'm going to show you a picture from my summer place in southern Sweden. It's an island called Öland. And this is a normal golf course that is totally fluorescent and green. And as you can see... This is a golf course? This is a golf course, yeah. And it was so hot. If you see satellite pictures from Sweden this summer compared to the other summer, you see something similar to Israel. It's new green. ושימו לב לצילומי הלוויין של שוודיה במשך שנתיים. ליובש, לצבע החום שכיסה השנה את המדינה מפני שלא ירד גשם. The whole country was practically on fire for weeks after weeks this summer. שוודיה היא מדינה ענקית.
כמו פעמיים האנגליה, אבל מספר האנשים בה כמעט כמו בישראל. 55% מהמדינה מחוסים ביערות. בצפון כמעט שאין אנשים, אדם אחד לכל קילומטר וחצי רבועים. בדרך כלל באוגוסט יש כאן בממוצע 15 ימי גשם, ופתאום בקיץ הזה 6 שבועות בלי טיפה אחת. It's not normal. It started actually in beginning of June. We had a really big fire in South Sweden, about 1,200 kilometers from here. And they asked for help. And we respond, yes, we are coming with 2 fire engines and 5 persons driving from Kiruna down to Sana. So we started to pick up people and ask them if they want to go south and help. בקירונה, העיר הגדולה בצפון, לא זוכרים קיץ כזה. לפי הנתונים, זאת העיר שמתחממת הכי מהר באירופה. בשנים האחרונות עלתה כאן הטמפרטורה ביותר מ3 מעלות בממוצע שנתי. לפני כמה חודשים התפרסמה העיר מסיבה אחרת. We have a world largest underground mine for iron ore. And the iron ore is going under Kiruna city. So we have to move the center of Kiruna and build up a new center. הבתים פה מתחילים לקרוס. הסדקים מאיימים, ועכשיו מתכננים מחדש. We have to crush down them and rebuild up. רוב השנה יש פה שלג, לעתים מינוס 42 מעלות בחורף. הלילות בעיר זוהרים. הכבאים פה מטפלים בדרך כלל בתאונות דרכים או בבתי עץ שעולים באש בגלל אמצעי החימום, אבל אז הגיע הקיץ השנה. We had about 213 fires in the area. And usually how many fires? Last year we had none. יותר מ-200 שריפות השתוללו במדינה במשך שבועות. תורמית לשם העיירה יוקמוק. כולה מוקפת יערות, בעיר, 4 קבעים, בתחנת כיבוי אחת, שמותאמת בעיקר לחורף. In the winter, in the 40 degrees minus, we are freezing a lot, and we are going to the sauna to have some heat. We can't live without it. גונר לנסטרום לוקח אותנו ליער הסמוך. היער שלפני חודשיים נשרף ועיר כאן את שמי הלילה למשך 8 ימים. Do you remember a summer like the last summer? No. Not like the last summer. It was extraordinary. Something like I think 8-9 days in this area. No one expected that it would be that this extraordinary fire. The drive was extreme. How many firefighters from all over the country came here? I think 100. And then we have some volunteers, maybe 100. So it was a lot of people working in this forest. מי שנפגע הכי הרבה בעקבות הקיץ הזה בשוודיה הם בעלי החיים. For us it's a big problem for us reindeer herders. אילינגה הוא יושב ראש איגוד איילי הצפון. כרגע המשבר באיגוד אדיר. Well, for Swedish people it's a part of the nature, but for the Sami people the reindeer is the backbone of the entire Sami culture. Because of the heat the reindeer had to stand on glaciers and snowfields to escape the heat and mosquitoes. And the drought made that the grass and herbs and mushrooms and stuff like that didn't grow. The female reindeers couldn't get enough energy to produce milk to the calves. We're very afraid of that the reindeers and the calves hasn't been able to build up enough energy reserves to survive the winter time. לא רחוק משם חוות גידול איילי הצפון. הבעיה של איילי הצפון הייתה בעיקר איפה שהיו פחות גשמים,
כך תאכל. בצפון המצב קצת פחות חמור, אבל במרכז ובדרום שוודיה, המחסור בגשם גרם לכך שהחקלאים אינם מסוגלים לספק חציר לצפון כדי להאכיל את בעלי החיים. And it's more problem for like cattle and things like that because they cannot like cows and pigs they don't have enough food for them so now it's going to be emergency slaughter. המשחטות בשוודיה אינן מסוגלות לקלוט את כל החיות שנשלחות עליהן, גם זה בעקבות הבצורת שהייתה בקיץ. בצורת במונחים שוודיים. It's horrible that it's happened. But the animals, and they are even more vulnerable to situations like that. Yeah, it's really, really sad. I can't really stand when it's really warm. And so what did you do the last summer? Drinking beer in my basement, in my cabin. Nice, small, really cool place. 25 years back in time, a month of snow that you get is basically the same during set to a winter back in the olden days, but then the winter was more steady. You had the snow for 3-4 weeks longer than it is today. So what are you gonna do? I'm gonna try to find another place to move to. אבל המלחמה של שוודיה לבדה לא תספיק. המדענים עוד מתווכחים, אולי אנחנו כבר אחרי נקודת האל חזור, אולי דבר אינו תלוי בבני האדם, אלא מדובר רק במחזוריות של הטבע. זה לא אומר שצריך לשבת ולהמתין או להרים ידיים. זאת כנראה המלחמה הכי חשובה, למען עתיד ילדינו. I think things has to change. There's no second option. Within 2 years, we must start reducing emissions drastically. I will not give up. בפרק הבא, ההתחממות גורמת גם למינים מגוונים של בעלי חיים להצפין, כמו לדוגמה סוג של קרציות שפתאום הופיעו באזורים הצפוניים של שוודיה. In the past we didn't have them in Luleå, the ticks, and now it's starting to become more and more common to see them up in Luleå.